היום תפקיד שר החינוך זה להפוך את מדינת ישראל למדינה לומדת, לעם לומד. מאוד מעריך את עבודתו של הרב שי פירון, מפני שהוא לא חושב, אני הרגשתי, שהמחשבה שלו זה לא, הוא לא בא להתרזק את משרד החינוך, הוא בא לערור במהפכה. אני שואל את עצמי, מה קרה לנו? מדוע בהייטק אנחנו למעלה? מדוע בחינוך אנחנו למטה? למטה במקום מביש. מדוע זה? מדוע אנחנו יכולים להיות מצטיינים בטכנולוגיה ומפגרים בהשכלה? בוקר, בוקר, יש כל הזמן המצאות, אבל כן יש לי בעיה עם המורים, מפני שמה שהמורה למד כבר התיישן, ומה שהתלמיד צריך ללמוד עוד לא כתוב בספר. אבל כן, אין לי ברירה אלא להציע לכל אזרח במדינת ישראל שיהיה בעת ובעונה אחת גם מורה וגם תלמיד. המורים צריכים ללמד את עצמם כדי שיוכלו ללמד את התלמידים, והתלמידים צריכים להורות לעצמם כדי שיוכלו להיות תלמידים טובים. קראתי את החומר של אודי אנג'ל, הוא אומר דבר שהדהים אותי. הוא אומר, אם רוצים להגיע לאלף בתי ספר בפריפריה, צריך להשקיע בסך הכל 90 מיליון שקלים. אלוהים, עדיף להגיע עם חינוך לפריפריה, עם מחשבים לפריפריה, לפני שמגיעים רכבות לפריפריה. על כן אני שמח על הכנס הזה, שזה כנס שאנשים באו מרצונם, משאיפתם, ומוכנים לטפל ולשתף פעולה. אל תוותרו, תתעקשו, תזרימו. העתיד של ישראל להיות ארץ של שלום וארץ של שגשוג וארץ של פריחה היא שנהיה עם לומד, ועם לומד לעבוד ועובד כדי ללמוד. בהצלחה.